אנחנו עכשיו בעקבות ההפגנה הגדולה שהייתה אתמול בתל אביב. צריך לומר מוסי רז לשעבר חבר כנסת, מתאמר, שלום לך, ויגאל דילמוני, סמנכ"ל הסברה במועצת יש"ע, שלום גם לך. נתחיל איתך מוסי רז, עוד לא נגמרה בעצם המלחמה. אנחנו בעיצומו של מסע ומתן, מדשדש צריך לומר, אבל בעיצומו של מסע ומתן. אז על מה ולמה הפגנתם? קודם כל, אני מקווה שנגמרה המלחמה. שנית, אני חושב שזמן מלחמה זה הזמן הכי חשוב להפגין בו. אני חושב שאחת הסיבות הגדולות להפתעה שקרתה אתמול, כי אנחנו לא ציפינו למספר כזה של מפגינים. כמה היו שם? אני לא יודע, אני לא רוצה להגיד מספרים. לא ראיתי... היו 400,000, בסדר, לא, לא, אנחנו לא יודעים, 400,000, היו כמה אלפים. לא, לא היו 400,000, אבל זו הייתה הפגנת מחנה השלום הכי גדולה שהייתה מזה שנים רבות. אם זה שום... כל מחנה השלום, אז נדמה לי שיגאל דילמוני מאוד ישמח. אני לא אמרתי זה כל מחנה השלום, אמרתי שמחנה השלום כבר שנים לא הפגין. והכל בהתראה של רגע, רק ביום חמישי בערב הוחלט לקיים את ההפגנה הזו. אני חושב שחלק גדול מאלה שבאו, הרגישו רע עם זה שהם לא הפגינו לפני שלושה שבועות בעיצומה של המלחמה, והיום כשכל אחד מבין שהמלחמה אגב, היו הפגנות קטנות בתל אביב, אני ראיתי אפילו אחת כזאת באזור כיכר הבימה במהלך היו, היו, ודאי, גם אני השתתפתי. זה לא שלא היו הפגנות נגד המלחמה. זה ממש לא מה שאמרתי. אמרתי שחלק גדול מאלה התחרטו על זה שלא באו להפגנות אז, כי הם ראו שמי שהפגין אז צדק, ולכן באו אתמול. כן, לפני שאני אאפשר לך, יגאל, נשמע דברים שאמר דוד גרוסמן אתמול בהפגנה הזאת, הנה. אין תמונות ניצחון במלחמה הזאת של אף צד. אין תמונות ניצחון, יש רק מראות של הרס והרג וסבל שלא יתואר. כל תמונה משדה הקרב האומלל הזה היא בסופו של דבר תמונה של תבוסה עמוקה של שני עמים שגם אחרי 100 שנים של סכסוך מסוגלים לדבר זה עם זה כמעט אך ורק בשפת האלימות. כן, יש לך ויכוח עמוק עם מוסי רז, אבל אני רוצה שדווקא תתייחס לדברים המאוד צלולים וברורים ולא מתלהמים של דוד גרוסמן. כן, דוד גרוסמן הוא סופר ותפקידו באמת לעבוד בראש פתוח ולעזות כל מיני דברים ולכתוב אותם. אני חושב שזה ככה גם היה הנאום שלו, נאום מלא פתוס, אבל עם הכל שם הזיות. אנחנו ניהלנו מסעים ומתנים ב-40 שנה האחרונות, ב-20 שנה האחרונות, אנחנו ויתרנו ונתנו, ואפילו גוש קטיף, אפילו רצועת עזה הפכה להיות שלטון חמאסי בלעדי, בלי שום התערבות צהלית בתוכה. והנה לא בא השלום. אני שמח דווקא לראות את, ולשמוע את מה שאמר מוסי רז מקודם, שזו הייתה הפגנה הגדולה ביותר של מחנה השלום בשנים האחרונות, כי זה רק מראה את כוחה של מחנה השלום. מה שהם קוראים מחנה השלום זה בעצם מחנה השמאל, מחנה שהולך ומצטמצם, וכל פעם המציאות תופחת על פני כל מדינת ישראל. אני מבין גם למה אנשים לא באו להפגין באמצע מלחמת צוק איתן. אי אפשר להפגין בעד שלטון חמאס, או בעד מסע ומתן עם שלטון חמאס, בזמן שהוא יורה טילים על תל אביב ועל אשקלון. אי אפשר, זה לא מתקבל, אף לב של אף אדם ישראלי לא נותן בליבו לעשות את זה, גם לא של תושבי עוטף עזה. קודם כל אני רוצה לציין שגם בהפגנה אתמול, וגם בהפגנה שהייתה לפני שלושה שבועות, היו וגם נשאו דברים. אתמול דיברה נעמי קציון מסדרות, ובהפגנה לפני שלושה שבועות היו אחרים. אבל הוא אומר לך, מעוטף עזה, אני לא חושב שזה עניין של דוד גרוסמן הוא סופר, ויש לו מחשבות הזויות, הוא לא מחובר למציאות. תראי, יש ממשלה שהיא מעבודה ועד הבית היהודי, אומנם עבודה כרגע לא, אבל ב-14 השנים האחרונות, שניסתה להתמודד עם ירי הקסאמים בהזיות. הם ניסו, חשבו שאם יהרגו בעזה זה יעזור, הרגו 9,000 איש, מאז שהתחילו לראות קסאמים, וזה לא עוזר. עכשיו, לו היו אומרים, צריך להרוג 9,000 איש, באמת, הרג נוראי שלא היה פה מאז 48, כדי לעצור את הקסאמים, אז הייתי אומר, באמת יש פה לבטים. אבל הרגו 9,000 איש, ורק יש יותר רקטות, ויותר מנהרות, אז הגיע הזמן שיודעו, תראה, מה זה הזיה הזו שניהלנו מסע ומתן 20 שנה, מה מדובר פה? הליגה הערבית מתכנסת כבר 12 שנים ברציפות ובכל שנה מאשרת את היוזמה שלה, ו-22 מדינות ערב קוראות למדינת ישראל לשלום, ומדינת ישראל לא מגיבה. 57 מדינות האסלאם מתכנסות בטהרן ומציעות שלום למדינת ישראל, ומדינת ישראל לא מגיבה. זו אותה טהרן שמכינה את הנשק הגרעיני שלה על מנת להשמיד במדינת ישראל, כן? ולנו איזה נשק יש? איזה? לא יודע.
אני גם לא יודע מה יש לאיראן. ומה אנחנו מתכוונים לעשות עם הנשק שאתה לא יודע שיש לנו? אני לא יודע, ואני גם לא יודע מה איראן. זה שאת קובעת, שהם כבר מחדים. אני לא קובעת, זה מה שהמנהיגים שלהם אומרים. תראי, הרוצה לשלום מכל המלחמה, זה לא רק נכון לגבינו. למה? יש לישראל איזה תוכניות התקפיות כלפי איראן? אנחנו רוצים לכבוש את איראן? אני נגד נשק גרעיני, ונגד זה שאיראן תצטייד בנשק גרעיני, ואני נגד זה שהיא תצטייד גם בהידחי קפצונים. וזה בכלל לא קשור לעניין הזה. הוקמה ממשלת הפיוס של אבו מאזן, בראשות אבו מאזן. הממשלתנו סירבה לדבר איתה, ופוצצה עם החמאס. זה בסדר לדבר עם החמאס? כן, ופוצצה, לא עם החמאס, עם ממשלת הפיוס של כן, אבל החמאס בתוכם. ופוצצה את כל המסע אותן שהביא אותנו לאן שהביא אותנו, עם 67 ישראלים שכבר לא איתנו, ועם עזה חרבה, ועם דרום שהוא תחת הפצצות של חודשיים, ועם מרכז שהוא תחת הפצצות, ועם חברות תעופה שהפסיקו לטוס לפה. ועם חרם שמתגלגל, חרם כלכלי שמתגלגל לפתחנו. וחרם כלכלי, ושאמריקאים עוצרים משלוח נשק, ובסוף לאן הגענו, שהממשלה לא מדברת עם הממשלה המתונה של אבו מאזן, אלא הולכת לנהל מסע ומתן עם הג'יהאד האיסלאמי בקהיר. אז אני שואל, זה לא כישלון מפואר של אותה מדיניות עיקשת, לא לדבר עם חמאס, לא לדבר עם אבו מאזן, לא ללכת להסדר מדיני? אבל נתניהו דיבר עם אבו מאזן, הוא עשה הקפאה 9 חודשים, ודיבר עם אבו מאזן. הוא לא דיבר עם אבו מאזן. במשך 10 חודשים שחררנו 86 מחבלים, רוצחים, טרוריסטים, שחררנו, רק כדי שיהיה מסע ומתן. לא, כדי שיהיה מסע ומתן, אל תסמא את עיני הציבור. כדי שיהיה מסע ומתן, אנחנו גם הקפאנו התנחלויות וגם שחררנו מתנחלים. שחררנו מחבלים. זה מה שקרה בתקופה האחרונה. וזה אותה ממשלה שאבו מאזן חתם איתה הסכם שלום וניסה לנהל איתנו מסע ומתן. הסכם שלום? חתמנו עם אבו מאזן? הסכם שיתוף פעולה אבו מאזן. אולי תלמד טיפה את העובדות לפני שאתה מגיע לאולפן טלוויזיה? מוסי, תקשיב. חמאס ואבו מאזן חתמו הסכם שיתוף פעולה. זה עובדה. אתה יכול להתכחש אליה. זאת העובדה. באותו חמאס, באותו זמן שהוא ישב עם אבו מאזן, חפר מנהרות מתחת לכיסופים ומנחל עוז. זה אותו חמאס שהשתמש בבטון שהבאנו לו. ומה אתה עשית באותו כדי, זמן? כדי, אני לא חדרתי לתוך רצועת עזה ולא הפגזתי אותם. אנחנו באמת? רק ישבנו ביישובים, לא, באמת? באותה תקופה. מתי אתה, בשנה אתה, האחרונה? אתה לא יודע על מה אתה מדבר, מתי פשוט ככה. מתי בשנה האחרונה, לא מוסי, התקפנו את רצועת עזה, סתם ככה קיבל לנו. ומתי בפעם האחרונה, הם ירו עלינו קסמים, סתם ככה קיבל להם. וזה מה שקורה. ומזה אתם מתעלמים. אני מבין למה עמדתך אם אני אתקטע לא יודעת העובדות בכלל. אנחנו קבענו ברצועת עזה. הנה מניפולציה והתנסות, רק השמאל יודע מה טוב לנו. קבענו ברצועת עזה, רצועת ביטחון, נכון? שמי שעבר אותה פשוט חטף כדור בראש ומת. גם אם זו הייתה זקנה בת 70, גם אם זה היה ילד בן 11, אל תהפוך לנו עכשיו את העובדות, כאילו זה לא היה. אתה מתאר את צה"ל חמאס? אני לא אמרתי ללא הכנה. ככה אתה מתאר. רק מי שמתקרב לרצועת הביטחון של 300 מטר מהגדה. אבל זה כדי לשמור על אזרחי נחל עוז שאתה מייצג אותם פה, ועל אזרחי כיסופים. אבל זה המטרה. תאר לך שהם היו אומרים, מי שמתקרב לגדר 300 מטר נראה בו. אבל אני לא מתקרב לשם באמצעי טרור. החקלאים, הישראלים, החקלאים... האישה שנהרגה שם, נהרגה עם אמצעי טרור. הילד בן 11 שנהרג שם, מוסי, החקלאים שעובדים על הגבול... ההתנסות שלך היא הטרור. הנה, תודה רבה. החקלאים שעובדים על הגבול, הם עושים מעשה ציוני, הם מגדלים תפוחי אדמה. גם לפלסטינים מותר עושים, לעבוד על הגבול. אבל הפלסטינים משתמשים באותם אנשים כדי להתאים מתענים. מי זה מתענים. הפלסטינים? החמאס, שלטון החמאס מנצל את ההזדמנות להתקרב לגדר. כדי עשה? לשים, כדי את, לשים את, מתענים, אתה לא יכול להתכחש רוצה... לזה, מוסי. רגע, אני רוצה להבין לך. מתי? אלירז אתה פרץ טוען... נהרג מטען כזה. רגע, אתה טוען שממשלת ישראל פועלת בדיוק לפי אותם דפוסים של חמאס? זה לא מה שאני אמרתי. שמדינת ישראל וחמאס זה לא מה שאני אמרתי. זה לא מה שאמרתי. ככה אתה מציג את הדברים. מה שהם עושים גם בצורה מאוד פשוטה. ירי של רקטות לעבר אזרחים ישראלים הוא פשע מלחמה. מי צריך לשלם עליו? פשע המלחמה הזה לא מעניין אותי מי צריך לשלם, מעניין אותי איך עוצרים אותו, זה ההבדל. אני רוצה לעצור אותו, שישלם מי שישלם, אני רוצה לעצור אותו. וכדי לעצור אותו, ניסו כוח, וזה לא עובד. מה לעשות? הייתם אולי רוצים? אולי ניתן להם את רצועת אולי עזה. אולי גם אני הייתי אולי רוצה. אולי נפנה את כל יישובים מישהו מרצועת עזה, ניתן להם את זה, ואז יבוא שלום. אולי נעשה הסדר, אולי נדבר איתם, כמו שהם רוצים לדבר איתנו. אולי ש-22 מדינות ערביות קוראות לנו לשלום, שנה אחרי שנה יושבות ואנחנו מתעלמים. חמאס הוא ארגון טרור בעיניך? כן. אז איך לדבר עם ארגון טרור?
אני אמרתי לא לרל, יש ממשלה לפלסטינים, ממשלה נבחרת. אני לא, אני בכלל פטור מהשאלה הזו. היום הממשלה שלנו מדברת עם החמאס ועם הג'יהאד האסלאמי. אז תשאלי את השאלה הזו את ביבי, את מי שנכשל במלחמה, את מי שנכשל בלעזור לספר. אז אני אשאל אותך. אני חושב שזה טעות. אז מה לעשות? אז איך אתה מנסח לנו, לציבור הישראלי, את העתיד, אם אתה אומר שזו טעות לדבר עם ממשלת חמאס אבו מאזן, גם דיבור עקיף, ואי אפשר להגיע איתם להסדר, ואתה גם לא מעוניין להגיע איתם להסדר, כי אתה לא מעוניין לתת להם מדינה, אז איזה עתיד אתה צופה? תראה, אז בניגוד למה, כל מה שנאמר גם בהפגנה אתמול וגם מה שנאמר כאן, אני לא מנסה למכור פה אשליית שלום וגר זאב עם כבש ותשקוט הארץ 40 שנה. מה שמחנה השמאל מנסה למכור לנו, שנייה ולא מצליח. אני לא אומר שאנחנו ותשקוט הארץ 40 שנה. אני כתבתי על זה יום טור, פרסמתי אותו. לא תשקוט הארץ 40 שנה. מה לעשות, אנחנו במזרח התיכון, אנחנו חושבים שאנחנו כל העולם, אבל דאש... מלחמה. דאש מתגבר במזרח. מה יקרה כשדאש יעמוד על הגבול עם ירדן ועל הגבול... גם אז נגיד, בוא נדבר עם דאש. אנחנו חיים בסיטואציה מאוד מורכבת. היה צריך להביא את החמאס לידי הכרעה, הכרעה צבאית. אני לא אומר שצריך לכבוש את רצועת עזה. יכול להיות שבהמשך נגיע לזה. רק כשמוסי רז יסכים איתי שצריך להיכנס לרצועת עזה ולכבוש אותה ולהחזיר שם את ההתיישבות, אני אלך על זה. לבד אני לא אלך על זה. מה המשפט האחרון שלך? מה שלא עובד בכוח ולא עובד ביותר כוח, יכול לעבוד בדרך אחרת. ניסו עוד פעם את הדרך הזו של ההרס והרג, היא נכשלה. זה לעצור את פשעי המלחמה של החמאס, שיורי רקטות לעבר אזרחי ישראל. חייבים לדבר עם ממשלת הפיוס של אבו מאזן, כי אין דרך אחרת, ועובדה, הקרבנו 67 אנשים, כדי להבין שאין דרך אחרת. איך זה השפיע על החמאס? תודה רבה, יגאל דילמוני, תודה רבה גם לך.